כן, בדיוק. אז עכשיו, מהנקודה הזאת, נתחיל את מה שרצינו לדבר. בספירת העומר, זה ידוע שזה מחולק לשבעה שבועות, ואנחנו רואים בסידורים שכל שבוע אנחנו מתקנים מידה. עכשיו, הימים האלה זה ימים שמסוגלים יותר בעומק ויותר בפנימיות לתיקון של המידות האלה. אבל באמת העבודה היא כל החיים. זה בעצם המידות שאנחנו צריכים לתקן כל ימי חיינו, זה נרמז בשבעה שבועות של ספירת העומר. אך הזמן הזה של ספירת העומר מסוגל, מאוד מסוגל לעסוק בתיקון של הדבר. לכן גם הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצווה של ספירת העומר, שעל ידה אנחנו בעצם ממשיכים סיוע לעסוק בתיקון. עצם הספירה, בגלל שזה מצווה, זה כבר פועל עזרה וסיוע. אז כל שבוע זה מידה אחרת, ועיקר תיקון השבוע זה כשהמידה נכללת בעצמה. כגון עוד שבהוד, היום זה גם, היום זה יום עם קדושה מאוד מאוד גבוהה, יסוד שביסוד. עכשיו אנחנו ביסוד שביסוד, זה גם יום ההילולה, היורצת של הרמח"ל, ביסוד שביסוד. אז כל מידה זה בעצם סדר של תיקון בספירת העומר. היום נתבונן קצת בשבועות האחרונים של ספירת העומר, שזה בעצם הכל מכין אותנו לחג שבועות. כי הרבה פעמים הזכרנו את זה בעבר, שהעניין של פסח, עומר ושבועות זה מהלך אחד. בפסח זה סייעתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו שלא לפי הזכות שלנו, זה נקרא התערותא דלעילא. הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים, לאחר מכן הסיוע נעלם, ועכשיו אנחנו צריכים לעבוד. זה העבודה של תיקון המידות, תיקון התאוות, תיקון האמונה, כל ספירת העומר. ובזכות זה שאנחנו עושים את העבודה, אנחנו מגיעים לשבועות, ובשבועות אנחנו מקבלים את ההערה של פסח ויותר, אבל יש הבדל מאוד מהותי. עכשיו זה בעקבות העבודה שלנו. לכן בשבועות אנחנו קונים את התורה. כל אחד את המדרגה, במקום שבו הוא נמצא, לפי העבודה שהוא עשה, לפי כל עשיית הדשמיה, בשבועות, מה זה נקרא מתן תורה? שהשם נותן לנו את התורה. זאת אומרת, אנחנו קונים עוד מדרגה, ואז מתחילים מהלך חדש, במקום יותר גבוה. לכן זה נראה לפעמים שאנחנו מתחילים מההתחלה. אבל אנחנו אף פעם לא מתחילים מההתחלה. רבנו כותב את זה בתורה קפה, בלקוטי מוהר"ן. כשאדם עולה לעולם חדש, אז כל המדרגות מתחדשות בבירור, בעבודה. לפעמים נדמה לאדם שהוא נופל, אבל הוא לא בנפילה. הוא פשוט בעבודה, בעולם ובמדרגה חדשה. אז נתבונן קצת מהם השבועות האחרונים של העומר. עכשיו אנחנו ביסוד, שבוע שעבר היה ההוד, ושבוע הבא זה המלכות. זאת אומרת, נתבונן קצת בשלושה שבועות האלה, בעבודה של השלושה שבועות. אז כמו שאמרנו, בהוד שבהוד זה עיקר היום של תיקון ההוד, כל השבוע, אבל בהוד שבהוד זה בעיקר, בעיקר שהמידה, עצמות המידה מתעוררת. השבוע זה היסוד, זה היום, זה היסוד שביסוד. שבוע הבא זה ערב חג שבועות, זה מלכות שבמלכות. אבל בעיקרון זה שבוע שלם. רבנו ארי כותב בכמה מקומות שעיקר העבודה, עיקר הניסיון, הבירור ועליית הניצוצות והנשמות זה בתיקון מידת ההוד. העבודה של ההוד היא מאוד מאוד משמעותית. זה קשור קצת למה שדיברנו קודם, מה זה העבודה שבהוד. רבנו ארי כותב שהחורבן, גם בית ראשון וגם בית שני, היה בגלל פגם ההוד. וזה נרמז, שזה היה בפגם ההוד, זה נרמז. במגילת איכה כתוב, ואי דווה, זה הולך על השכינה, על נשמות ישראל, ואי דווה כל היום, דווה זה היפוך אותיות הוד, וזה הפגם של ההוד. הדווה זה הפגם של ההוד. הסימן נוסף שרבנו כותב, רבנו ארי כותב, שהחורבן של בית שני, זה היה באלף החמישית. וליתר דיוק, זה לא היה באלף החמישית, אלא עיקרו היה באלף החמישית. זה היה בסוף האלף הרביעית. זה היה 172 שנה לפני תחילת האלף החמישית. הגימטריה של 172 זה עקב. זה היה בעקב הנצח, שקשור עם מאוד עם ההוד, לכן זה היה שם החורבן. אבל רבנו ארי כותב שעיקר
עיקר החורבן הוא במידת ההוד. צריך להבין, יש עולמות רוחניים, יש ספירות, בחינות רוחניות מאוד גבוהות שצריכים לתקן אותם במידת ההוד, אבל זה אנחנו לא מבינים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לשמוע את המושגים, כבר יש איזו התחברות של הנשמה, אבל זה לא אומר לנו הלכה למעשה מה זה העבודה של ההוד, מה זה התיקון של, מה הבחינה של ההוד. אז בליקוטי ההלכות רבי נתן כותב שהעניין של דבק כל היום, שזה קלקול ההוד, זה התחושה שאדם מרגיש התמרמרות כלפי החיים שלו. עכשיו, החיים הם מגוונים, יש משפחה, יש עבודה, יש פרנסה, אישה, ילדים, מי שלא נשוי, הורים, חברים. אז כשאדם מרגיש שלא טוב, לא טוב לו, מר לי, מר לי, זה כתוב בישעיהו הנביא, מר לי, מר לי, זה הכוונה שאדם מרגיש התמרמרות, הבעל הבית שלי לא בסדר, הראש כולל השבוע היה ממש התנהג אליי לא יפה, החברות, אני לא יודע מה עבר עליו, אשתי, לא יודע, תיקונים, הילדים כך, ההורים כך, אם במקרה, זה לא מצוי, אבל במקרה הכל היה מסודר פה, ביבי נתניהו ודאי לא בסדר היה השבוע. אם במקרה הוא שתה כל השבוע, אז פוטין לא בסדר. זאת אומרת, תמיד מוצאים משהו שהוא לא בסדר. זה דבר כל היום. זה שאדם יש לו כל הזמן התמרמרות כלפי המציאות, כלפי החיים. מבקר המדינה, כן. אז רבי נתן כותב, זה הפגם של ההוד. זה הפגם של ההוד, לכן כתוב דבר, זה לשון של התמרמרות. והתיקון של ההוד זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. זה צריך, זה עבודה מאוד לא פשוטה, כל הזמן להסתכל בפנימיות של המסך. המסך מקרין סרט. הסרט זה החיים שלנו. זה, עכשיו אנחנו יושבים ומתבוננים בסרט, וכמו שאמרת... זה שיהיה חושך לראות את הסרט. מה? זה שיהיה חושך שהוא מפתיקים אותו. לא, זה שיהיה חושך לראות את הסרט. כן. ואז למעשה, אם אנחנו מסתכלים במאורעות החיים שלנו, כמו שאדם מתמודד, באמת יש כזאת בחינה, שאדם רגע יוצא החוצה, אנחנו עושים את זה באופן טבעי, ומסתכלים בעצם מה עובר עלינו. ואז, זה למעשה הגלות. הגלות זה ההתמרמרות, ההרגשה ש... דברים לא מתנהלים כשורה, משהו פה לא בסדר. ומהי העבודה של תיקון החורבן, תיקון הבחינה של ההוד? זה להסתכל על הפנימיות של הדברים. בפנימיות של הדברים, באמת, הכל טוב. שלמות הטוב. החיצוניות מראה הרבה לא טוב, והפנימיות מראה, מגלה לנו הרבה... ובעצם איך אנחנו נכנסים מהחיצוניות לפנימיות? מה בעצם המעשה הראשון, היסוד הראשון להיכנס מהחיצוניות אל הפנימיות? זה בעצם לפרש את הסרט, את ההצגה הזאת שאנחנו רואים, איך לפרש אותה. היסוד הראשון זה מלכות השם. ומה הכוונה מלכות השם? כשאדם יודע שיש בעל הבית לעולם, ובעל הבית מנהיג את העולם, זה יסוד ראשון. מה היסוד השני? בעצם זה בירור במושג של קבלת מלכות השם. מה היסוד השני לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא? הדבר הראשון שהוא עושה את הכל, אבל זה לא מספיק. זה עדיין לא השלמות. איפה נקודת השלמות? מה שהיה אומר רבי עקיבא, כל מן דוד אחרונה לתו אביד. כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זה בעצם הראייה הפנימית. זה ההסתכלות הפנימית. רבנו אומר את הלשון, וכשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זו הבחינה אם אין עולם הבא. בספרים הקדושים כתוב שעולם הבא זה בינה. מה זה בינה? בינה זה הסתכלות פנימית. יש הסתכלות חיצונית, וכל העבודה שלנו, וכל החיים זה תמיד הסתכלות פנימית. כי האדם בעצם, אדם, למה הוא מרגיש את ההתמרמרות, או העצבות, או כבדות הלב, או שלא טוב לו? מה הסיבה? כי באיזשהו מקום הוא מוכזב ממה שקורה.
הוא מבין שהיה צריך לקרות יותר טוב. אבל אם אדם מבין שכל מהלכי החיים זה בעצם הכנה למציאות אחרת בכלל, שזה הנקודה השלישית בקבלת מלכות השם, העולם הזה זה, זה, זה דמיון, זה מדמה, מה שהצלחות, תענוגים, זה, הכל זה, זה דמיון מאוד מאוד גדול. אז אני רוצה לחדד איזה נקודה אחת במושג הדמיון. במושג הדמיון. הנפש האדם רוצה תמיד חיות שמחה ותענוג. לא נברא אדם אלא להתענג. זה מאוד מהותי ושורשי. בעצם הנשמה שלנו, מלא מאיר בתוך הלב שלנו, שאנחנו מחפשים חיות ותענוג. למה? כי זה יסוד הבריאה. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. ואז נדמה לנו, וזה המדמה, שיש בעולם הזה תענוגים. ואז היצר הבא ואומר לאדם, ואתה מפסיד פה משהו. אפילו שאדם ילך בדרך התורה, תמיד הוא מכניס איזה מחשבה, אתה מפסיד. אבל צריך לדעת שכל תענוגי העולם הזה, זה, מה זה המדמה? שכל תענוגי העולם הזה, זה לא אפילו אחד חלקי מיליארד. אם ניקח את כל התענוגים שיש בעולם, ונרכז אותם בתוך שעה, בתוך 10 דקות, נרכז אותם בתוך 10 דקות, זה לא אחד חלקי מיליארד שבמיליארד שבמיליארד של ניצוץ אחד של תענוג רוחני. זה, אין לזה שום השוואה וערך בכלל זה עם זה. עכשיו, למה אנחנו מתבלבלים? אנחנו מתבלבלים כי יש לנו מסך. אנחנו לא חווים את המציאות הזאת. יש פירוש של אור החיים הקדוש בפרשת שמיני. הוא מסביר שמה על הפטירה של נדב ואביהו. זה ידוע שזה אור החיים שכל הצדיקים כותבים, שזה נכתב בוודאי ברוח הקודש, הפירוש הזה. באמת פירוש נורא מאוד, הפירוש שלו. אז שם האור החיים, בתוך הפירוש שלו, אומר, שנדב ואביהו כותב, למה הם מתו, נדב ואביהו? הם הלכו למות. שם הוא מסביר את פנימיות כל המהלך. אז הוא אומר שהם מתו מיתת נשיקה מרוב דבקות בקדוש ברוך הוא. זה ככה מסביר אור החיים הקדוש. למה זה נקרא אש זרה? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה את ההתלהבות הזאת. לכן זה נקרא, האש זה היה עניין של ההתלהבות. אז שם אומר אור החיים הקדוש, אז הם ראו בשלב מסוים שהם הולכים למות ולא יכלו להפסיק. למה? אומר אור החיים הקדוש, כשהאדם מקבל, מתחיל לקבל את ההערה של התענוג העליון, ותגאל, ככה לשון שלו, ותגאל הנפש את הבשר ואת העולם הזה. הנפש לא יכולה לסבול את העולם הזה. כשמרגישים את התענוג הרוחני, אז אי אפשר בכלל לסבול את מציאות העולם הזה. זה באמת סכנה. צדיקים נפטרו מרוב דבקות. כי לא יכלו, זה כתוב בזוהר הקדוש, פרשת שלח לך, על שתי צדיקים שהגיעו לגן עדן תחתון, בחייהם, הגיעו לגן תחתון, ולא יכלו לצאת משם כבר. זה מרוב האור והתענוג שיש שם, הם אמרו, לא נחזור, מה נחזור לגיהנום? ואדם, אנחנו לא מכירים את זה. אז הבחינה של, מה זה קשור לתיקון ההוד? אם אנחנו נבין שכל מהלכי חיינו, ועכשיו הרבה צדיקים אומרים שבעזרת השם כולנו מקווים שהגאולה קרובה, לכן הקדוש ברוך הוא עוסק בתיקון פרטי של כל אחד ואחד מאיתנו, בשביל מה? כדי שאנחנו נהיה שלמים לנצח נצחים של התענוג הזה. אז אם אנחנו נדע את זה ונתבונן בזה, אז על מה נתלונן? זה כמו שנבין שכל התלונה שלנו זה, אמרו לו, אתה רוצה לזכות לתענוג נצחי? אז הקפה שאתה שותה עם שתי סוכר תוריד לכפית וחצי. אתה זוכה לתענוג נצחי. ככה אנחנו נראה את זה. נבין שזה בעצם כל מה שעובר עלינו זה שום דבר בכלל. אבל למה קשה לנו? כי אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא חווים את זה, אנחנו לא מרגישים את המקום הזה. יש מסך בינינו לבין המקום הזה, אנחנו לא אומרים. וזה הבחירה. הבחירה, שזה באמת עבודה קשה, זה להסתכל בפנימיות. וזה נקרא הבינה, או המעין עולם הבא. כשאדם יודע שכל מאורתיו אל מטובתו, שבעצם עכשיו מטפלים בנו, מרפים אותנו. ואז השלוש יסודות להסתכל פנימה, זה אחד, זה לדעת שבורא עולם עושה את הכל. יסוד שני, שכל מה שהוא עושה, עושה זה לטובתנו, והוא מכין אותנו למציאות
ששם אנחנו נצחק על שהיה בכלל חשוב לנו העולם הזה. אבל נבין את עצמנו. נצחק, אבל נבין את עצמנו. כי היינו מתחת להסתרה. וזה הסוד שנקרא המסך, המסך זה נקרא הרקיע. ויום אלוקים יהיה רקיע מבדיל בין מים למים. המים העליונים זה התענוג העליון, המים התחתונים זה התענוג התחתון בעולם הזה. אבל בגלל שאנחנו לא מרגישים וחווים בתוכנו את התענוג העליון, אז לכן אנחנו מתבלבלים עוד מהתענוג התחתון. אבל ברגע שאדם, אם אדם היו מראים לו שנייה אחת את התענוג העליון, לא היה לו שום תלונה 120 שנה בעולם הזה. הוא היה שמח מכל מה שקורה לו, הוא היה שמח, ובלבד שידע שהוא יגיע לזה. זה כל כך עצום ונורא הדבר הזה, של אדם לא אכפת בכלל, ברגע שהוא יודע את זה, הוא בכלל לא אכפת לו. כתוב, הזוהר כזה שאומר דבר נורא. הוא אומר, חס ושלום שאף יהודי לא יגיע, אבל יש כזה דבר שנקרא איסורי גיהנום, זה דבר נורא. הוא אומר, אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא מניע כדי להקל על הנשמות שצריכים לעבור דרך הגיהנום, הוא מראה להם, אחרי שתעברו את הגיהנום, מה תקבלו בגן עדן? הם מוכנים ללכת לגיהנום, ובלבד שיסקו לגן עדן. מרוב התענוגים, ואז הם יודעים שגם זה שווה, אפילו הדבר הזה שווה. בעזרת השם, זהו, זה היה, הגיהנום כבר סגרו, הביאו אותו לפה. כבר לא צריך, בעזרת השם שאף נשמה יהודית לא צריכה את הגיהנום. אז זה למעשה העבודה של ההוד. העבודה של ההוד זה עבודה באמת מאוד קשה, להתחבר כל הזמן עם הפנימיות, ועיקר העיקרים להשתדל, לעבוד, על מה שנזכה לזה, לא להתלונן על שום דבר. לסגור את המשרד שנקרא נציב תלונות הציבור. זהו, אין זה. מבטלים את המשרד הזה. יבוא משיח ולא יהיה שום תלונות, אז לא יצטרכו את המשרד הזה. אז ימצאו לו עבודה אחרת, לא משנה. אחרי הכל הוא עשה את העבודה בנאמנות. אז ימצאו לו איזה עבודה אחרת. לסגור את המשרד של נציב תלונות הציבור, אין יותר תלונות. זה למעשה תיקון ההוד. וכתוב גם, אמרנו קודם שבימי הספירה, שהמידה נכללת עם עצמה, זה עיקר התעוררות תיקון המידה. למעשה, עוד שבהוד, עכשיו שאנחנו בגלות ובקלקול, זה הדבר שבדבר. זאת אומרת, עיקר ההתמרמרות בנפש הייתה מתעוררת בהוד שבהוד. ולמעשה, ואנחנו רואים, ברוך השם, אנחנו רואים שבהוד שבהוד, בדיוק הפוך מתגלה. מתגלה כזה אור גדול של שמחה, ממש, לפעמים מרגישים שזה ממש בכל העולמות השמחה הזאת, מההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. כי הצדיק, זה הבחינה שהצדיק מעלה מתכלית הירידה לתכלית העלייה, שהוא הפך את כל היום הזה, שלולא רבי שמעון, זה היה דבר שבדבר. ורבי שמעון בר יוחאי הפך את זה באמת להוד שבהוד. זאת אומרת, לראות את כל הטוב והחסד והשמחה שיש בכל העולמות, הגילוי של זה בלג בעומר זה בזכות רבי שמעון בר יוחאי. לכן, אדם קצת מחובר, בלג בעומר מרגיש שמחה עצומה. זה מהבחינה של רבי שמעון בר יוחאי. מה היה קורה אילו רבי שמעון לא היה עושה את התיקון הזה? אני אגיד לכם. בלג בעומר, עם ישראל היה יושב על הרצפה וכל אחד היה בוכה את הקינות הפרטיות שלו. היה כזה התמרמרות, שפשוט היינו מחברים ספרי קינות. כל אחד היה מחבר ספר קינות. קינות ראובן, קינות שמעון, קינות לוי, כל אחד היה מחבר. לא, מרוב ההתמרמרות. אבל הצדיק הופך את הדבר שבדבר לעוד שבעוד. שזה עיקר השמחה. כשהניצצות עולות מבין הקליפות, כי הקליפות זה העצבות, זה ההתמרמרות, והניצוצות שיש בתוך זה, זה השמחה. השמחה היא הקשר עם הקדוש ברוך הוא. אז זה עבודת ההוד. זה בכללות, זה עבודת ההוד. ואז משם נמשך השפעה גדולה מאוד לתיקון היסוד. עכשיו צריך קצת להתבונן, מה זה תיקון היסוד? זה כל כך הרבה כתוב בספרים הקדושים על העניין הזה של תיקון היסוד. תמיד אנחנו יודעים שמקשרים מאוד את העניין של תיקון היסוד עם תיקון ענייני הקדושה, תיקון הברית וכן הלאה. אבל ודאי שזה נכון, רק מה הפנימיות של כל התיקון הזה? קצת להתבונן מה הפנימיות של תיקון היסוד. מה הקלקול?
כן, נתבונן מהי המידה, ואז גם נראה מה הקלקול. היסוד זה מידת ההתקשרות של הנפש של האדם. זאת אומרת, אדם, אנחנו לא נבראנו בחלל ריק שאנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. אנחנו בעצם, הקדוש ברוך הוא ברא בתוכנו כוחות פנימיים שבהכרח מובילים את החיים שלנו. ואחד הכוחות הפנימיים זה שאדם צריך להרגיש כל הזמן חיבור עם אור של אהבה, של שמחה, של חיות. ברגע שחסר לאדם אור של אהבה, של חיות ושל שמחה, האדם לא מוצא את עצמו, הוא לא מסתדר, הוא במצוקה נוראית. אחד הדברים זה העניין של אהבה. אנחנו רואים שאדם חייב לחיות במקום שהוא אוהב והוא מרגיש שהוא נאהב. למה? מה הסיבה? אדם יחליט, אני קשוח, לא מעניין אותי, לא אוהב, לא רוצה אהבה, לא כלום. זה, בן אדם כזה, זה עניין של זמן, הוא יתחיל לקחת איזה תרופות משכחות כאבים רגשיים. למה? למה הוא באמת לא יכול להיות במקום הזה? נתקלתי כמה פעמים ממש בדבר, בתופעה הזאת. מה הסיבה? כי אין לנו בחירה בזה. השם ברא אותנו עם הצורך הזה. זה צורך שמוטבע בתוכנו. ואז למעשה, אז תמיד אנחנו מחפשים את האור של אהבה והאור של חיות ושל שמחה. אנחנו חייבים לחפש את זה ולהתחבר ולהתקשר עם האור הזה. ודאי שזה יש הרבה פרטים בדבר הזה, ואפשר לפרוט את זה להרבה בחינות, איפה שזה מתגלה. בעל ואישה, הורים וילדים, אחים בינם לבין עצמם, חברים וכן הלאה. אפשר לראות את זה בהרבה פרטים. אבל באופן כללי, בשורש של ההתחברות, יש גבירה ויש שפחה. ושמה ההתקשרות של האדם זה או עם הגבירה או עם השפחה. האדם לא יכול להיות בחלל ריק, לא עם הגבירה ולא עם השפחה. אין כזה מציאות אמיתית. מי זאת הגבירה? הגבירה זה השכינה. השכינה זה אור אהבת השם. זה כשהקדוש ברוך הוא מאיר את הפנים אלינו ואנחנו מרגישים את אהבת השם בתוכנו, אז האדם בעצם מחובר עם אור אהבה, שבבחינה הזאת זה אור אהבת השם. אבל הקדוש ברוך הוא גם זה לא מניח אותו להיות רק הבחינה הזאת. גם עם התקשרות עם השכינה, זה גם יש בזה הרבה הרבה חלקים ופרטים. והקדוש ברוך הוא אומר, כמו שאתם מתחברים איתי, וזה ברכת הכהנים, יאר השם פניו אליך ויחונקה. מה זה יאר השם פניו אליך? מה זה הארת הפנים של הקדוש ברוך הוא? הארת הפנים של הקדוש ברוך הוא זה להרגיש בלב את אור האהבה, להרגיש אהבת השם בלב. אבל הוא באמת, זה לא מסתיים בזה. מדוע? כי התורה מצווה עלינו, ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת שהאהבה הזאת היא לא יכולה להיות שלמה אם זה רק עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים שהתורה ציוותה עלינו להוריד את האור של האהבה בין אדם לחברו. ואז בעצם זה יורד כפשוטו בין אדם לחברו. חברו עכשיו זה כבר הרבה הרבה בחינות יש בחברו. קודם כל כפשוטו, אהבת חברים, אהבת הצדיקים, אהבת ישראל באופן כללי. עוד יותר להוריד את זה לפרטים. אהבת ילדים להורים, הורים לילדים, בעל ואישה וכן הלאה. זה בתוך החיים שלנו בעצם להאיר כל הזמן את אור האהבה. ואז הנפש מתקשרת. זה מידת היסוד שבתוכנו, היא מתקשרת, בזה היא מתחברת עם הגבירה. עכשיו, אנחנו יודעים שבין אדם לחברו יש אהבה שיכולה להיות מצד הקדושה, ויש אהבה שיכולה להיות הפך גמור של הקדושה, גם בחברים. אם זה אהבה של אינטרס, לא אהבה בשביל של נתינה, אלא אהבה בשביל קבלה, זה לא אהבה אמיתית, זה פשוט אינטרס. אדם אומר למישהו, אני אוהב אותך. אתה אוהב אותו, כי אתה אוהב את עצמך. וזה נוח לך כרגע. אבל אם, ככל שאדם יותר אנוכי, אז ברגע שאין לו עניין שמה, הוא פשוט, כל המציאות הזאת היא מתפוגגת וגזה, היא בכלל לא קיימת. למה? כי זה אינטרס. זה אינטרס הבחינה הזאת. אז איך אנחנו יכולים, אם נניח שעם אהבת השם אנחנו עוד יכולים להבין שמתחברים על ידי תפילה, על ידי תשובה, ויש עבודה בין האדם לקדוש ברוך הוא, אבל איך מורידים בצורה נכונה את אור האהבה פה בעולם הזה שהוא יהיה נכון ומתוקן?
הם עומדים את זה. למעשה, התורה מגדירה לנו את הנתיבים הנכונים. התורה והמצוות, הם מגדירים לנו איך מורידים את אור האהבה שבקדושה, שזה אור האהבה האמיתית לעולם הזה, למציאות של העולם שלנו. זאת אומרת, לדוגמה, אפילו במסע ומתן, כל הלכות חושן משפט, איך לעשות מסע ומתן, ביושר ובאמונה, הדבר שמגביר את אהבת ישראל. למה? כי אדם לא מתנהג פה לפי הרצונות שלו, ההשקפה שלו. כי ברגע שאדם מתחיל להתנהג במסע ומתן לפי רצונותיו או לפי הבנותיו, משם מי כאן לראות אחד בשני, זה לא הרבה זמן כבר, זה שנאה ותחרות וכן הלאה. בין חברים, אהבה בין חברים, העניין של הכבוד, העניין של, כמו שכתוב הרבה בספרים, יסוד גדול שבעל הסולם אומר, אבל זה כתוב בהרבה מקומות, עם החבר או עם כל אדם, תראה איפה תהיה נותן ולא מקבל, תעבוד על נקודת הנתינה ולא על נקודת הקבלה. וצריך לדעת, כמעט כל הקשר בין אדם לחברו נבנה אם אדם עובד על נתינה או אדם עובד על קבלה. אם אדם לא עובד על נתינה, הוא ממי מקבל. אז כל מה שהוא חושב זה רק איך לקבל. והרבה פעמים, ורואים את זה בעניינים של שלום בית, אחד הדברים היסודיים שצריכים להדריך חתן וכלה, אתם לא הולכים להיות מקבלים, אתם הולכים להיות נותנים. העבודה שלכם זה עבודה של נתינה ולא עבודה של קבלה. ואדם עכשיו שבועיים, שלושה שבועות אחרי החתונה לא קיבל את מה שהוא חושב שהוא היה צריך לקבל לפי השגות אלוקות שהוא בא לחתונה איתיו, אז ישר הוא כבר זורק צלחות בבית. מה זה? אבל אם אדם יבין, אני באתי לתת, לא באתי לקבל. אז צריך לדעת, קודם כל זה סולל את הדרך בצורה נכונה, זה בונה, מניח את היסודות בצורה נכונה, וממילא באמת גם אדם יקבל את מה שהוא צריך לקבל. אם אדם יהיה תמיד רוצה, יחפש איך הוא נותן, אז הוא גם יקבל את מה שהוא צריך לקבל. כפול אפילו. נכון. למה זה נכון? ולמה זה כפול? כי זה יהיה בשלמות. זה באמת משהו צריך, שלמה המלך אומר, מתן איש ירחיב לו. מי שנותן, מרחיבים לו. זה יסוד מאוד גדול. תעסוק בנתינה, אתה תקבל. אז היסוד, נקודת היסוד, זה למעשה שורש נקודת היסוד, זה הצורך להתקשר ולאהוב ולהיות מוערך ונאהב. עכשיו, אין לנו בחירה בזה, שאדם לא יכול להגיד, אני אבטל בתוכי את הצורך לאהוב, את הצורך להיות נאהב, אני מבטל בתוכי. אין מציאות כזאת. אם אדם הולך בדרך כזאת, כי יש השקפות כאלה בטעויות, יש כאלה השקפות, אז צריך לדעת, אדם בעצם, זה כמו שאדם אומר, במשל גשמי, אני לא צריך שתי ידיים, אני יכול להסתדר עם יד אחד. אני מצאתי דרך בחיים להסתדר עם יד אחד, בא לרופא, אומר, תשמע, שמעתי שאתה יודע לחתוך יד בצורה שלא גורמת לכאבים, הריפוי יהיה קל, תשמע, אני סוחף שתי ידיים. אני לא צריך סתם, שתי ידיים זה מכביד עליי. אני לא צריך שתי ידיים, הוא מבקש שיקרוא. עכשיו, איך נסתכל על מציאות כזאת? נכה. גם אדם שמבטל בתוכו את הרצון ואת הצורך לאהוב ולהיות נאהב ומוערך, אז אדם בעצם הוא נכה. באמת המציאות מראה שאדם לא יכול להחזיק מעמד במציאות כזאת. זה מדמה שאדם חושב שאפשר. טוב, ברוך השם, מי שבדרך התורה לא מגיע למציאות כזאת בדרך כלל, כי הוא מבין שזה יסודות מאוד גדולים, רק צריך, זאת אומרת, זה בהכרח קיים בתוכנו. התיקון של היסוד, לאיזה בחינה ולאיזה דרך של אהבה אנחנו מתחברים. האם אנחנו מתחברים, וזה נקרא, האם אנחנו מתחברים לגבירה או שאנחנו מתחברים לשפחה. מה זה הגבירה? הגבירה זה השכינה. זה דרך התורה, והיא מלמדת אותנו שקודם כל שנדע, עיקר חיותנו, שמחתנו, אהבתנו, אז זה הכל, בוודאי ובוודאי השורש זה החיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה היסוד של הכל. ואחר כך לדעת איך להוריד את זה בצורה נכונה לעולם שלנו. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנוריד את זה לעולם שלנו. ונתקן את זה פה בעולם, ואהבת לרעך כמוך, בכל הבחינות שלו.
מצד שני, אם אדם לא מתחבר עם הגבירה, אז עם מה הוא מתחבר? עם השפחה. מה זה נקרא השפחה? השפחה זה ההתלבשות של האהבות והתענוגים בתוך מלבושי העולם הזה, כשהם בנפרדות מהקדושה. יש בחינה של תענוגי העולם הזה גם בקדושה, כמו שהרבה פעמים הזכרנו. יש תאוות שהן מצווה, דוגמה, אכילת שבת, זה כתוב בגמרא, כתוב בשולחן ערוך, ימעט אדם באכילה ערב שבת, כלומר ביום שישי, כדי שייכנס תאב לשבת. זאת אומרת שבעצם הצורה של קיום מצוות אכילות שבת בהידור זה בתאווה. זה לשון מפורשת בגמרא ובשולחן ערוך, זה נפסק להלכה. זאת אומרת שהנקודה היא, זה לא דווקא אם זה תאווה גשמית או לא תאווה גשמית, אלא אם זה מחובר עם התורה, עם האמונה, עם השכינה, או שזה בפירוד מהתורה ומהאמונה. זה נקרא גבירה ושכינה. מידת היסוד זה בעצם, היסוד זה חיבור, תמיד החיבור, היסוד זה מידת החיבור, היסוד זה המשך הדעת, יש בחינה של הדעת ויסוד, הדעת יותר גבוה, אבל זה אחד, זאת אומרת, זה דרך אחת, ולכן כתוב, ואדם ידע את חווה, החיבור הוא בידיעה, בדעת וביסוד, תמיד, והיסוד, הנקודת התיקון שלנו זה, עם מי אנחנו מתחברים, כשבכלולות זה עם הגבירה או עם השכינה. היסוד בא אחרי העוד, גם בסדר של הספירות, גם בשבוע של העומר, עכשיו אנחנו בעיקר, היום זה בעיקר היסוד שביסוד, זה עצמות, פנימיות ההתחברות של האדם, עם איזה בחינה הוא מתחבר. למה היסוד בא אחרי העוד? כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא מאוד. ככל שאדם עובד על נקודת ההוד, טוב להודות לשם ולזמר לשמחה עליון, נקודת ההתחברות שלו, שזה נקודת היסוד שלו, ממילא מתחברת עם הקדושה. וזה אבא טליה, זה ההשפעה של ההוד על היסוד, זה שההתחברות של האדם, כשאדם, כולנו באמת, בוודאי שבפנימיות הנשמה שלנו, אנחנו רוצים רק להתחבר עם הגבירה. זה רק המעטפת הדמיונית, זה נקרא מצרים. מצרים זה העטיפה הדמיונית. והעטיפה הדמיונית, מה בעצם השורש של העטיפה, כל כוחות הדמיון, וזה מחטא אדם הראשון, זה נכנס בתוך עומק הנשמות שלנו, התערבב שם, מה בעצם השורש, הטענה של היצר הרע, יש לי אהבה, חיות, שמחה, הערכה, כבוד לתת לך, בוא תבדוק. אני לא מדבר סתם, אני לא רוצה שתאמין לי, אל תקנה, מה שאומרים, חתול בשק, בלי שאתה יודע. בוא לאירועים שלי, בוא לאיזה אירוע שלי, ותראה אם אתה מקבל את זה או לא מקבל את זה. ובאמת יש שם ניצוצות מאוד גבוהים. בלשם שבו בחלמה הוא כותב, שבאמת יש שם ניצוצות מאוד גבוהים. למה? אחרת לא היה ניסיון בבחירה. אחרת מה הוא יציע לנו? אם אין איזה ניצוץ, כי צריך לדעת כלל גדול מאוד. לסית רעך אין שום תענוג מצד עצמה. חס ושלום לחשוב. כל התענוג שהיא מפתה אותנו, זה בשביל הבחירה, בשביל העבודה, הקדוש ברוך הוא השאיל להם זמנית את הניצוצות האלה. אנחנו רוצים את הניצוצות האלה, אבל צריך לדעת שאנחנו יכולים להעלות ולתקן את הניצוצות האלה, איך? על פי גדרי התורה. התורה מלמדת, אנחנו לא יכולים לדעת. האדם לא יכול לדעת מעצמו איך מבררים את זה. אם אדם ילך בדרכו שלו, והוא רחום יחפר אבון, לאנו מהר מאוד יגיע. הדרך של התורה, היא מגלה לנו איך מעלים בעצם את הניצוצות, וזה תיקון היסוד, ותיקון היסוד בשלמות זה חיבור. זה חיבור עם מי? עם הגבירה. גבירה זה השכינה. זה אור השכינה, זה החיבור. אז זה הגלות, לכן כתוב, כי תראה שפחה את גבירתה, זה הולך אל העניין של הגלות. וזה נקרא שכינתה באפרה, או גלות השכינה זה, שנשמות ישראל מחפשים את החיות ואת התענוג בדמיונות העולם הזה. אז זה נקרא נקודת בירור היסוד, אבל צריך לדעת, שבגלל מי חטא אדם הראשון זה מעורבב בתוכנו בערבוב מאוד מאוד קשה. אמרנו היום זה היורצייט של הרמח"ל, אז הרמח"ל כותב בספר אדיר במרום שמאוד מאוד קשה
לברר את הדמיון הזה. זה מאוד קשה, זה צריך לדעת, זה עבודת חיים. הבירור של הדמיון הזה זה עבודה של כל החיים שלנו. זאת אומרת, מה הקושי? הנה, עכשיו אמרנו, כמה זמן? 10 דקות? רבע שעה? 10 דקות רבע שעה, אפשר להבין את כל התורה הזאת. אז מה? אז ביררנו. ביררנו את זה, כן, זה באמת נקרא בירור, אבל זה בירור מבחינת השכל. בהבנה לא קשה להבין את השפחה ואת הגבירה ואת הדמיון. אנחנו נשמות ישראל, אנחנו חלק אלוקא ממעל, אז אנחנו מחוברים עם מקום מאוד גבוה, לא קשה לנו להבין את זה. בגלל חטא אדם הראשון, במקום של הלב, במקום של ההרגשה, זה כמה שאנחנו מדברים על זה ונגיד את זה, ועשר דקות אחרי זה אדם יכול למצוא את עצמו לגמרי בתוך הדמיון הזה. נבלע שם כל כולו בתוך הדמיון הזה. למה? כי יש כוח פנימי, זה הרגשה פנימית שכל כך קושרת אותנו עם המקום הזה, שזה כל החיים צריך לעבוד על זה. זה עבודת חיים. ואנחנו צריכים לדעת, פה בעולם הזה תמיד נצטרך להילחם. ויש כלל גדול, הרב ברנד שיטה לפני למעלה 25 שנה בערך, הוא אמר את זה, כלל גדול מאוד שתמיד צריך לזכור את זה, בפרט בתיקון, בבחינה הזאת. כל עוד האדם נלחם, הוא תמיד מנצח. כל הנקודה זה המלחמה. תצליח או לא תצליח, זה לפי עשיית הדשמיה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תילחם. אל תעזוב את הנקודה של המלחמה. זאת אומרת, זה העניין של הצעקה והמחאה והרצונות והבקשות, ההתקשרות עם הצדיקים אמיתיים, ותפילה ותשובה, שיחות חברים. כל זה בחינה שאנחנו ממשיכים במלחמה. פעם משתמשים בכלי נשק כזה, פעם משתמשים בכלי נשק כזה, אבל העיקר זה להמשיך את המלחמה, אז תמיד אנחנו מנצחים. קודם הזכרנו, לפני שהתחלנו את השיחה, אז הזכרנו את העניין של המלאכים שהיו משושלת דוד, וכתוב בגמרא בסנהדרין, סיפורים נוראים, לאן הם הגיעו, דדו. אז כתוב על עמון. עמון זה שאחד מהמלאכים שעשו לאחיס. אז כתוב בגמרא שהוא העלה עכביש על גבי המזבח. למעשה, הלשון בגמרא, אלה סממית על גבי המזבח. זה מה שכתוב, סממית בידיים תתפס והיא בהיכלי מלך. אז עכשיו, מה זה סממית? לא, אז עכשיו השאלה, מה זה סממית? יש כמה פירושים. רואים, בראשונים, באחרונים, יש כמה פירושים. האבן עזרא ועוד מישהו, עוד אחד הגאונים כותב, שזה מעניין, זה סוג של קוף שהוא מאוד קרוב לבחינה של בן אדם. זה פירוש אחד. יש פירוש שזה לטעה, אבל רש"י כותב כפשוטו זה עכביש, סממית זה עכביש. עכשיו רוב המפרשים מביאים שכפשוטו, מי שמע, עכביש לעלות על גבי המזבח? מה העניין הזה בכלל? איזה עניין יש בכלל הזה? אז יש כאלה שמפרשים שהוא ביטל את כל עבודות המזבח, הוא ביטל את עבודת הקורבנות, אז ממילא המזבח אלה קורא הכביש. זה פירוש אחד. אבל יש גם פירוש שאולה כפשוטו, אלה הכביש על גבי המזבח. אז לכאורה זה לא מובן. מה זה העניין לעלות הכביש על גבי המזבח? איך שלא יהיה הפירושים. אז צריך לדעת, הם היו גבוהים מאוד. יש מעשה בסיפורי מעשיות שרבן אומר מעשה מזבוב העכביש. וכתוב שעכביש זה מדרש חז"ל. מדרש חז"ל זה מדרש רבה על משלי, על ספר משלי. שם המדרש אומר את זה. מדרש רבה על ספר משלי אומר שעכביש, המדרש אומר שסממית זה עכביש. זאת אומרת, זה דברי חז"ל, הפירוש של סממית זה עכביש, זה דברי חז"ל. אז המדרש אומר שזה מרמז על גלות אדום. אז למעשה, מה שעמון עשה, אחד הדברים שעשה שם, הוא הגביר את כוח העכביש בעולם, שזה הכוח של אדום. מה העניין של אדום? זה הגלות האחרונה, זה הגלות שאנחנו נמצאים בה. מה זה העניין של הגלות של האחרונה? זה מה שאמר, זה מה שרבנו אומר, ועכשיו ראוי לקרוא ליצרה בשם חדש, המדמה. זה כל הדמיונות. אדום זה הדמיונות של העולם הזה. ומה זה הדמיונות?
יש פה חיות, יש פה תענוגים, יש פה תכלית, וזה הולך להיות אחד בדיון הרבה זמן. כמה זמן? הרבה זמן. טוב, שואלים בן אדם, אתה רודף אחרי ממון, אתה רודף אחרי תאוות של העולם הזה, אתה רודף אחרי כבוד והצלחות של העולם הזה. בסדר, בוא נגיד, תזכה לזה. לכמה זמן זה יימשך לך? בן אדם, באותו רגע שהוא נמצא בתוך זה, החזון איש אומר, וכוח הדמיון דוחה את כוח השכל. דוחה את כוח ההתבוננות. מה אתה רודף אחרי זה? הרי לאן תגיע עם כל זה? אתה, אדם רודף, רודף אחרי ממון, מוכן לשקר, לרמות, לגנוב, בסדר, תצליח. כמה זמן אתה עומד ליהנות מהממון הזה? למה אתה בונה את הממון? לתאילנדי שיקח אותך על כיסא גלגלים לראות את לספור אוטובוסים? בתחנת אוטובוס? לאן אתה עודף? עוד מעט אתה כבר לא יכול ללכת. תסתכל, אתה לא מכיר את החיים? רודף, רודף, רודף אחרי כאלה שטויות. אדם, זה היה איזה, בקבוד איזה מאורה, מישהו, הוא והיא, עשו הדגשים גדולים מאוד על העניין של היופי. ויצא לנו לדבר. אז אמרתי, תגידו, אתם משקיעים בזה? לא משנה, זה מציאות שהשקיעו בזה כבר הרבה זמן. אתם יודעים שעוד מעט אתם הולכים להיות סקדים? עד שתספיקו להגיד, לפעול את כל מה שאתם רוצים, אתם כבר, כבר תלכו, במקרה הטוב, תלכו עם הקל ברחוב. אז אדם לא מתבונן בזה. החזון איש כותב, דבר נפלא מאוד, הוא אומר, כי יש תמיד מלחמה בין השכל למדמה, וטבעו של המדמה לדחות את כוח השכל. מה זה אומר הלכה למעשה? לא לחשוב על מה שיהיה. זה לחיות רק את הנקודה הזאת. זה כוח הדמיון, זה הנקודה של המדמה שהרבנו אומר. אדום ועכביש מרמזים על הכוח הזה. המון, אחד הפירושים זה שהוא כיוון להגביר את כוח הדמיון. את כוח הדמיון. אמרנו, איך הוא עשה את זה אנחנו לא יודעים. יכול להיות שעל ידי היה לזה כוונות בזה, כי הם היו חכמים גדולים מאוד. בדבר הזה, אמרנו שאפשר לראות מזה את ירידת הדורות. מה שהיה הוא שיהיה, שיבוא משיח, זה אותו מידע מאותו דמיון. היום גם העניין של העכביש עובד מאוד חזק. אחד המקומות שאפשר לראות את הפעולה שלו זה בשפה האנגלית. למה? איך האינטרנט נקרא באמריקה? נט. לא, נט זה שם אחד, או ספיידר וויב. ספיידר, מה זה ספיידר וויב? קורי עכביש, זה קורי עכביש. השם המקורי של המדיה בארצות הברית זה ספיידר וויב, זה קורי עכביש. זה משמיים שמו להם את הלשון הזאת. דע לך, עיקר כוח הדמיון בעולם הזה, ואנחנו רואים את זה מדיה, ולא סתם זה מדיה, מדמה, זה הכל מאותו שורש. פעם הזכרנו את זה, לפני כמה שנים, הרי העין שלנו לא קולטת את כל התדרים. יש הרבה דברים שהעין שלנו לא קולטת, אנחנו קולטים רק תחום מסוים של תדרים. יש צילומים שקולטים תדרים שהעין לא קולטת, וממירים את זה לתדר שהעין יכולה לראות. אז מישהו הראה לי תמונה מלוויין של כדור הארץ. אתה יודע איך זה נראה? זה כל כדור הארץ, בגלל כל הרשתות, הוא מוקף קורי עכביש. ממש רואים, זה דבר מבהיל לראות את זה, שהכל אנחנו מרושתים תחת קורי עכביש. וזה מדויק קורי עכביש. זה הדמיון. זה הדמיון של ה... הבן אדם אומר, בוודאי שאם עכשיו מישהו יקנה לדפוק לי על הדלת, ויגיד, יש עמותה בארצות הברית ש... מסיבות שונות, זה הגרלה וזה, מעניקה לך $1,000,000 במזומן כסף, הוא מביא את זה במזוודה, זה לא, עכשיו אדם יקבל. אז מצד הלב שלנו, בפשטות, מה נרגיש באותו רגע? כי היה מחלוקת בין שתי חכמים, מה תהיה הרגשה באותו רגע? אחד אמר שנרגיש הערות הצילות, אחד אמר לו לא, הערות הצילות לא, אבל הערות עולם הבריאה כן, נרגיש. יש בזה מחלוקת בין החכמים. זה... והוא באמת, ברור בדיוק של המקרים, מה זה ייתן לאדם? באמת למיטה? זה לא באמת נותן לאדם הדבר הזה. נתינה במהות הפנימית של הדברים. אז זה למעשה המלחמה, זה כל כוחות הדמיון.
איפה מתחברים, איפה מתקשרים, למי מתבטלים, את מי מעריצים, את מי מכבדים, ממי מצפים שיכבד אותנו. הסטרא אחרא עובדת חזק. היום, כמו שאמרנו, זה קורא עכביש, זה הספדוויב, זה סוד העכביש. אמרתי למישהו שכאן אפשר לראות את ירידת הדורות. המדענים, אנשי הטכנולוגיה מאוד מתפארים בכל הטכנולוגיה. המון בדורות הגדולים לא היה צריך את כל הטכנולוגיה. היה להם כמה כוונות, היו מגבירים את כל הקורי הקביש, ממילא, כל הדמיונות היו מגבירים את זה ממילא, בכוונות. היום ירדנו לטכנולוגיה, שהטכנולוגיה פועלת את הדבר הזה. אז זו הבחינה שנקראת הבחינה של היסוד. מה של היסוד? הבחינה של המלכות, שזה השבוע האחרון, וזה בעצם שם מתבטא כל השלמות של הדבר הזה, עניין המלכות זה איזה מלכות האדם מקבל. וגם באיזה רובד של פנימיות הוא מקבל את המלכות. קצת נתבונן, מה זה הנקודה של המלכות? המלכות למעשה זה יסוד בריאת העולם. בתחילת העץ חיים של רבנו אריה הקדוש כתוב, תחילת כל המציאות אור אין סוף ממלא את הכל, ואין שום בריאה, ואז צמצם את אורו לצדדים, ונתגלתה נקודת אמצע שנקראת מלכות האין סוף. עכשיו, זה, כל המושגים האלה צריך קצת להמיר, להבין בעצם מה הם אומרים, מה זה אומר. עכשיו תיארו לנו איזה תיאור טכנולוגי שהיה פה איזה חלל, ובנקודת החלל יש איזה נקודה פנימית, אבל ודאי שזה לא כך, ודאי שזה לא איזשהו תיאור טכנולוגי. זה בעצם יסודות הפנימיים של הבריאה. הפנימית, שנקראת נקודת המלכות, זה פירוש הדבר שכל הבריאה נבראה במצב שהיא חסרה והיא חייבת להתבטל. היא חייבת להתבטל למהות, לאור, לכוח, למציאות שתחיה אותה. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא לא היה בורא את הסטרא אחרא, אז כל הבריאה, כמו שיהיה לעתיד לבוא, שתתבטל הסטרא אחרא, כל הבריאה תדע שהיא חייבת את החיות מהקדוש ברוך הוא. לא יש שום ספק בדבר הזה. זה יהיה המצב הפשוט. זה כמו שפשוט לנו שהשמש זורחת, ככה יהיה לנו פשוט שאנחנו צריכים את הקדוש ברוך הוא. זה יהיה מציאות פשוטה. עכשיו, בגלל כל מה שדיברנו קודם, יש פה בלבול, ואז יש ביטול או למלכות של השם, למלכות של השם, או חס ושלום ביטול למלכות אחרת, למלכות של הסטרא אחרא. זאת אומרת שבעצם האדם יודע בנפשו שהוא חייב שמישהו יחיה אותו, מישהו ידאג לו, מישהו ייתן לו אור, שמחה וכן הלאה. השאלה היא לאן הביטול הולך. היסוד זה עצם ההתקשרות. המלכות זה עוד יותר בסיסי מזה. המלכות זה הבחינה למי אנחנו מתבטלים, לאיזה נקודה אנחנו מתבטלים. ואז הקדוש ברוך הוא, בכל המלאכי החיים שלנו, זה הבחינה של להכיר אין עוד מלבדו, לא מספיק שכלית, אלא רגשית. שבתוך הלב האדם ירגיש בלב, בורא עולם, אם אתה לא מחיה אותי, אז אין לי מאיפה לחיות. אבל כמו שאמרנו קודם בשם הרמח"ל, שכתב בספר אדיר במרום, שהיצר הרע התערבב מאוד מאוד חזק בתוכנו, יש בתוכנו בלבול במלכות, בלבול רגשי. בשכל קל לברר את זה, בלב מאוד קשה לברר את זה, שבעצם לסטרא אחרא אין שום חיות. אין זה. זה קשה לנו לראות את זה. לדוגמה, לפעמים הקדוש ברוך הוא מוריד איזשהו מסך על האור שלו, פותח צינורות אחרים של חיות, ואדם רואה, תשמע, פה אני לא מקבל חיות, ופה אני, החודש האחרון למדתי, התפללתי, הייתי בתוך איזו עשייה טובה, חיובית, עם מצוות, הרגשתי הרגשה נפלאה. האדם שמה, היהודי רוצה רק להיות בו כל זה. אבל כדי לברר את פגם המלכות שבתוכנו, מורידים מסך, פתאום האדם לא מקבל חיות משם. טוב, הרי שהוא לא מקבל חיות, אמרנו, המציאות שאנחנו חייבים לקבל חיות מאיזשהו מקום. מה, באופן טבעי, מה האדם מתחיל לעשות? להסתכל על הצדדים. ואז הצדדים כבר
באים אליו ואומרים לו, תשמע, יש הצעות, בוא תבדוק, תפתח את הלוח ההצעות ותראה מאיפה אתה יכול לקבל חיות. עכשיו כל אחד לפי הפנימיות שלו מתחיל לקבל, ואז האדם מתחיל להרגיש שהוא באמת מקבל חיות משם. אבל בשכל אנחנו מבינים, אבל רגע, זה שקר. זה שקר שאני מקבל חיות משם. זה בורא עולם מנסה אותי. ופה צריך לצעוק הרבה הרבה לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא לטעות בקבלת המלכות. תעזור לי להבין שבאמת, גם כשנראה לי שהם מחיים אותי, זה לא הם מחיים אותי. זה אתה מחיה אותי דרכם. זה, אבל אני לא רוצה. אני לא רוצה את זה בצינורות האלה. אני רוצה שזה יהיה הכל בצינורות שלך, בדרך שלך. זה נקודת המלכות. אבל פה צריך לדעת שיש פה איזה יסוד מאוד גדול. פעמים רבות, פעמים רבות, כדי להעמיק ולגלות בשלמות את המלכות שבתוכנו, שזה רק מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יוצר מציאות שכביכול אנחנו נחווה חוויה שהסית רחה נותנת לנו את החיות. ואז הנשמה מתחילה לצעוק, צריכה, זה התיקון שלה, אולי, בוא תשב פה. ואז האדם צריך להתנגד לזה. זאת אומרת, הוא לא יקבל חיות מהקדוש ברוך הוא, ומהצד השני הוא כן יקבל חיות, והוא צריך לצעוק הרבה לשם, השם, אל תביא אותי למקום הזה. אל תוריד אותי לבחינה הזאת. עכשיו, אם האדם יצליח או לא יצליח, בורא עולם יחליט אם האדם יצליח או לא יצליח. מה רוצים מאיתנו? את צעקת הלב, בורא עולם, למה אתה נותן לי את החיות? אני עכשיו למדתי משהו בתורה, לא מרגיש שום חיות. יצאתי רגע החוצה מהכולל, מהבית כנסת, היה שם ה-BMW 2023. אני ממש הרגשתי כוונות, הערה של יהושע בן נון, שהוא הקיף את יריחו. התחלתי להקיף את ה-BMW. איזה חיות, איזה אור, איזה שמחה קיבלתי. עכשיו, זה מציאות שכל אחד מאיתנו חווה את זה בכל אחד, לפי עניינו. זה לדעת. זה חייב להיות. אז מה אנחנו צריכים לעשות? לזהות בתוכנו, להבחין בתוכנו, שאנחנו מתפעלים ומקבלים חיות מהצד השני, ולצעוק מעומק הלב לקדוש ברוך הוא, להגיד לבורא עולם, תראה איפה אני נמצא. BMW 2023 העלתה אותי עכשיו לעולמות. איזה חוויה, איזה בחינה רוחנית קיבלתי. לפני זה פתחתי שולחן ערוך, פתחתי גמרא, פתחתי פרשת שבוע. לא הרגשתי שום דבר, שום חיות לא קיבלתי מזה. לא שלא הבנתי, הבנתי, אבל לא הרגשתי שום חיות, לא הרגשתי שום דבר. על זה לצעוק, על הנקודה הזאת לצעוק מעומק הלב. כי באמת, יש בתורה, במצוות, בתפילה, יש כזאת חיות שברגע שנזכה להרגיש אותה, אנחנו לא צריכים שום דבר בעולם. זה גן עדן. להרגיש את זה, זה באמת בחינת, זה בחינת התנוצצות מגן עדן. להגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, אני יודע שיש לך גן עדן. בתורה, בתפילה, במצוות, אני יודע שיש לך גן עדן, אני לא מרגיש כלום. אני רק רואה איזה מכונית, 2023, אני כל כולי, ממש כמו, כאילו הצמידו לי כנפיים, אני ממש מעופף עכשיו בעולמות, אני מעופף. על זה לצעוק מעומק הלב. וצריך לדעת שמשמיים מסובבים לאדם מציאויות כאלה, בשביל שאדם יתנגד להם, שאדם יצעק, יעמיק את הצעקה מעומק הלב. ואפילו אצל צדיקים גדולים הדבר הזה היה. זאת אומרת, לא להיבהל מזה שמהקדושה לא מרגיש שום חיות. אני רק יצאתי רגע אחד החוצה, רק נשמתי את האוויר של בחוץ. רק עברה לי איזו מחשבה שעכשיו יש לי איזו עסקה שאני יכול להרוויח איזה 10,000 דולר. ממש זה, אני מרגיש, זה נקרא לעלות לעולם האצילות. אז הנקודה היא
לכאוב ולצעוק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי, תראה איפה אני, תראה איזה שטוטניק אני. אני מאמין בדמיונות. אני יכול להגיד לך תורה שכלית שלמה למה זה שטוט, ואחרי שנגמור את זה וכולם התפעלו, שתי דקות אחרי זה אני שם בלוע לגמרי בתוך המקום הזה. זה כמו שאמרנו קודם, זה הנקודה בלב, זה הנקודה הרגשית, זה נקרא נקודת המלכות. וצריך לדעת, זה לא רק הדור שלנו עובר את הנקודה הזאת, כל הדורות ביררו את זה מאוד מאוד עמוק, את הנקודה הזאת. מי יותר צדיק מדוד המלך? מהישיבת הרועים, מרכבה למידת המלכות שאנחנו מדברים עכשיו, זה מלכה משיחה. דוד המלך, רגע אחד, הקדוש ברוך הוא, לקח לו את השכל, דוד המלך טבע אשת איש לדבר עבירה. אפשר להבין כזה דבר. זה, אם נחשוב על גדולי הדורות שלנו, בדורות שלנו, הם לא מגיעים אפילו להתנוצצות אחד של מדרגה דוד המלך. זה, ודוד המלך טבע אשת איש לדבר עבירה, לא את בת שבע. בת שבע לא הייתה אשת איש. אביגיל, הגמרא במסכת מגילה, מספרת שזה היה, הגמרא שם מספרת את כל הסיפור, טבע אותה לדבר עבירה. מה היא אמרה לו? ולא תהיה לך זאת לפוקה. במה? לא תהיה לך זאת לפוקה. פוקה? כן, מכשול. פוקה, פיק ברכיים. חולשה בברכיים שאדם נופל. אל תיפול בזה. היא אומרת לו, אל תיפול בזה. עכשיו, אתם יודעים, זה ביזיון זה בשביל דוד המלך? אפשר לשאול, דוד המלך זה כולו עירת שמיים, כולו עבודת השם. רגע אחד לקחו לו את השכל, טבע אותה לדבר עבירה. עכשיו, מי מוכיח אותו? היא מוכיחה אותו. אתה יודע, זה רק כשאדם ינסה לחשוב על הביזיון שהוא הרגיש באותו רגע. הגדולה של דוד המלך, שהוא צעק משם לקדוש ברוך הוא, אומר לקדוש ברוך הוא, תראה באיזה שטות אני. אתה לא שומר עליי ברגע אחד, אם אתה לא שומר עליי ברגע אחד, אני, אז, כל הגויים לא יודעים איך לעשות עבירות. אני האדמור שלהם. אני למה, אני חדש להם מוכין בכל הזה. לא יודע לה שהציל אותו. כן, אין לכם נמי. זה הגדולה של דוד המלך, הגדולה של דוד המלך, שיכל, היה מסתכל בכל דבר ודבר, איך מתחברים משם עם הקדוש ברוך הוא ולא נפרדים. זה ההכנעה שדיברנו בהתחלה. לכן המהות של המלכות זה הכנעה. מה זה הכנעה? לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, גם כשההנהגה של הקדוש ברוך הוא מבזה אותי. גם כשאני מרגיש את הביזיון, כמה שאני שטוטניק, ובתוך מציאות של טיפשות, ואני לא יכול לעזוב אותה. אני יודע שאני טיפש ואני לא יכול לעזוב את הטיפשות הזאת. אדם יכול עכשיו להגיד תורות למה הוא טיפש, והוא שמה. זה בעצם תיקון המלכות. ותיקון המלכות זה, היעד, באמת למה השם עושה את כל זה? כדי שנגיע להכרה מאוד עמוקה ומאוד פנימית כמה אנחנו צריכים אותו. זה כל הירידה לעולם הזה. כל הירידה לעולם הזה זה שנשיג, זה נקרא המלכות דאין סוף. לכן כל שורש הבריאה מתחיל מנקודת המלכות. מאיזה נקודה, מה זה מתחיל מנקודת המלכות? מה הכוונה מתחיל מנקודת המלכות? שכל הנהגת הבריאה היא בשביל להכיר עד כמה אנחנו צריכים אותו. ואז אם, כמו שאמרנו קודם, אם אולי בורא סיטרא אחרא, אז היינו מבינים, אז היינו יודעים. אבל בגלל שהוא ברא את הסיטרא אחרא, ובחטא אדם הראשון זה התערבב בתוכנו. זה המצרים שנכנס בתוך האדם, זה הדמיונות, ואנחנו רוצים להתבטל לסיטרא אחרא. ופה העניין של התפילה והצעקה לקדוש ברוך הוא. לכן המלכות בכללות, זה להתחבר עם הנקודה שאנחנו, אין לנו שום דבר חוץ ממנו, לכן המלכות גם נקראת דלת למגרמי. אין לי שום חיות, אין לי שום דבר אם הקדוש ברוך הוא לא מחיה אותי. וכדי להגיע לעומק הנקודה הזאת בתוכנו, חייבים להיות מצבים מתנגדים לזה, שאנחנו לא נרגיש חיות ממנו, וכן נרגיש חיות מהסיטרא אחרא, ואז אנחנו נצטרך לצעוק על הנקודה הזאת. וזה יגלה בתוכנו את הפנימיות, עד כמה אנחנו צריכים רק אותו. ולכן, כל השבוע של המלכות, זה מלכות במלכות, מסתיים. יום אחד לפני שבועות, זה מלכות שבמלכות, זה עצם נשמע דוד המלך. והוא זכה להיות רגל רביעית של המרכבה, ומלכה משיחה, כי הוא כל החיים נלחם את הנקודה הזאת. וכאשר הוא גם לכאורה נכשל, גם את הכישלון הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מה אני לומד מזה? נכשלתי, נפלתי. מה אני לומד מזה?
הוא גם מהכישלון הוא לא נבהל. זאת אומרת, הוא לא התייאש גם מהכישלון. נתן הנביא אמר לו, מה כל משל כבשת הרש? אז הוא אמר לו, בן מוות. הוא אמר לו, אתה איש. אתה, הכל זה היה עליך, כל הסיפור הזה. תראה מה שעשית. אמר, חטאתי לשם. אז מיד הוא הודע לאמת. היה חצי שנה מצורה, הבן מת, וכמה צרות קראו לו בעקבות כל זה. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני יודע, אתה מלמד אותי. הוא לא התייאש מהנקודה הזאת להמשיך לצעוק לקדוש ברוך הוא, ואז הוא גילה בתוכו, דווקא בגלל הכוחות המתנגדים למלכות השם, שזה אין חיות מהשם, זה הכוחות המתנגדים. אין חיות מהשם, יש חיות ממקום אחר. והוא נלחם שם וצעק שם, אז הוא גילה את שורש עמידת המלכות, וזה נקרא מלכות דמלכות. כשאדם מגלה, ככל שמתברר באדם, הנקודה הזאת, המלכות שבמלכות, שהבירוש של המלכות שבמלכות, אין לי שום דבר מצד עצמי, אלא מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי ומחיה אותי. ונשים לב קצת, אם נתבונן קצת בדמיון שיש בזה, שעל אדם שהוא מוכשר. אדם, ברוך השם, הוא בעל כישרון. בעל כישרון במידת החוכמה, בעשייה, בגבורה, בתושייה, כל אחד יש לו כישרונות. עכשיו, אם אדם הוא כישרוני, בפרט אם אדם כישרוני מאוד, מה זה המדמה בכישרון? מה זה, איזה בחינות? הכישרון הוא דבר טוב, מבורך. אדם, נשתמש בו לטובה. אבל יש ניסיון של מדמה. מה המדמה? האדם רואה שהכישרון זה תכונה קבועה בו. אם היא תכונה קבועה בו, זאת אומרת, הוא תמיד חכם. יש ימים יותר טובים, יש ימים פחות טובים, אבל, תשמע, בכולל, אני רואה מי מבין הכי טוב את הסוגיות הראשון. או אם זה בעבודה, אז אני רואה מי פותר פה את כל הבעיות הראשון. ואז, מכיוון שזה כישרון קבוע, בפרט אם זה כישרון גדול, המדמה, שאם זה קבוע, זה דבר שכבר בעצם מולד בי. רגע, ומאיפה קיבלת את הכישרון? המדמה דוחה את השכל, את ההתבוננות, כזה הלשון של החזון איש. זה דוחה את ההתבוננות, לא מדי, אני לא מתבנן. זה דבר קבוע בי, אני לא צריך את הקדוש ברוך הוא של הכישרון. מה זה, אני רואה, כל יום אני כישרוני, מה אני צריך את הכישרון? אז זה, פה אני לא צריך את הקדוש ברוך הוא. זה המדמה וההסתרה על מידת המלכות. כי מידת המלכות זה לדעת, הכישרון זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לי את זה כל שנייה. ברצונו נתנה, ברצונו הוא לוקח את זה. ויש, והאדם שיש לו כישרון קבוע וכישרון, ובפרט אם זה כישרון גדול, הוא בסכנה של המדמה. הוא לא מתבטל בנקודה הזאת לקדוש ברוך הוא. כי המדמה אומר, זה מוטבע בך, וממתי? יש תיאוריה של המפץ הגדול שלפני 5 מיליארד שנה היה איזה חלקיקים שהתפוצצו, מאז ודאי זה מוטבע בי, אבל יכול להיות שזה היה עוד קודם. הקביעות מסתירה מהאדם בעצם את התלות שלו בקדוש ברוך הוא. זה לפני חודשיים בערך הייתי אצל הרב, אז הרב אמר לי דבר מעניין, הוא אמר לי שעכשיו מתחילים, יש תיקונים של חטא אדם הראשון, והוא התחיל לדבר על התיקונים, והוא אמר, הוא הביא, כתוב בגמרא, של הצדיקים הכי גדולים, של הנשמות שהיו עם עוצמות רוחניות מאוד מאוד גדולות, וככל שהם היו בעוצמות רוחניות יותר גדולות, כולם טעו. כל אלה שהיו בעוצמות רוחניות מאוד טוב, לא שהם היו רשעים, הם לא היו רשעים חס ושלום, הם היו צדיקים נוראים, לא רוצה להגיד את השמות, הם היו צדיקים גדולים מאוד, אבל היה להם טעות, ומה הייתה הטעות שלהם? עוצמת הכישרון שלהם, הכוחות והיכולות שלהם, כן, אבל צריך לדעת, זה לא כוחי ועוצם ידי פשוט, זה היה בדקות, הם לא צריכים את הקדוש ברוך הוא, כמו שבר כוכבה, בר כוזים ובר כוכבה, הוא אמר, אל תצא בצבאתנו, הוא היה כזה גיבור, אז הוא אמר, הקביעות של הגבורה שלו, אז הוא הרגיש שהוא לא צריך את הקדוש ברוך הוא. זה המדמה על מידת המלכות. והבירוש של זה דוד המלך. דוד המלך בירר את המדמה על מידת המלכות, כשהבירוש הזה, שהוא כל רגע ורגע הרגיש, שאם הקדוש ברוך הוא לא מנשים אותו, מחיה אותו, אז הוא הולך לאיבוד בעולמות.
אז, וזה כשאדם עולה, מחפש את, את ההתחברות עם נקודת האמת, אז הרבה פעמים אומרים, ברגע שמגיעים לרבנו, מתחילים לחבר את האדם עם, עם הנקודה של האמת. אז אחד הרבה פעמים רואים את זה, אדם אומר, תשמע, עד שהגעתי לאומן, אמרו לי, הבטיחו לי שאני אגיע לאומן, יהיה לי תיקון הכללי, ורבנו יפעל בשבילי. טוב, אז יודעים, ברור השם, אנחנו מאמינים, בני מאמינים, האמינו בפשטות, חברים אמרו לי ששם מקבלים את התיקון הכללי. כמו שלפני כמה שנים מישהו אמר לי, אז היה אברך ליטאי, שבאה לו הכל, סדרי לימוד, הכל. החברים שלו אמרו לו, תשמע, באומן מקבלים את התיקון. הוא אומר, בפשטות נסעתי, האמנתי, בתימוד בפשוט. הוא דיבר איתי חצי שנה אחרי הנסיעה הראשונה שלו. הוא אמר לי, תשמע, אני רוצה להפקיע את הנסיעה כאילו לא הייתה. כמו שמפקים נדר. אמרתי לו למה? אמרו לי, תיקון הכללי? אני בינתיים מרגיש מאז שהייתי באומן, קלקול הכללי. כל העולם התהפך לי. סדרים זה לא סדרים, הכל לא הולך לי, הכל זה, אני לא מצליח בשום דבר, אני לא יודע, היה לי סדר חיים. מה זה? הסדר החיים הקבוע, אנחנו רוצים להגיע לזה. זה השאיפה שלנו. רוצים שהכל יהיה בעזרת השם בסדר ובקביעות. אבל צריך לדעת למה הקדוש ברוך הוא הרבה פעמים לא נותן לנו את הנקודה הזאת. כי אם יהיה לנו את זה בקביעות, אז ברור למה, הכל בסדר. אני אתפלל שחרית כי יש מצווה להתפלל שחרית, לא בגלל שאני באמת צריך להתפלל שחרית. אני אתפלל שחרית, אני אעשה, גם אם אני ברסלבר, אז אני אעשה שעה התבודדות, כי רבנו אמר שצריך לעשות שעה התבודדות. אני לא שאני צריך אותך כל כך. אני לא מגיע, אני לא באמת זקוק לך כל כך. זה המידע מעל המלכות. ודוד המלך זה נקרא מלכות שבמלכות, הוא חשף בתוכו את הנקודה, הוא הגיע לעצם הנקודה הזאת בורא עולם. מה אני צריך אותך? כל נשימה אני צריך אותך. כל הנשמה תעלה ליה, הללויה. כל נשימה ונשימה הוא מעלה את הקדוש ברוך הוא. פעם אמר לנו אדמו"ר מפוריסו, מה זאת אומרת מעלל על כל נשימה ונשימה? זה לשון חז"ל. מה זה מעלל? אדם יכול להעלל על כל נשימה, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, להעלל אותו? זה הרי לא מציאותי. אז אני אומר שדוד המלך הגיע, כל כך בירר את נקודת המלכות, שהוא הבין איך הקדוש ברוך הוא, הוא ירד לפרט הזה שכל נשימה הקדוש ברוך הוא מנשים אותו באותו רגע. זה הכוונה, כל הנשמה תהללה, הללויה. אז זה נקרא המלכות שבמלכות. לפי כמה שאדם מברר את זה בתוכו, זה סוף כל דרגין. המלכות שבמלכות זה סוף כל המדרגות, כי זה מתחיל מלמעלה, כתר, חוכמה, בינה, זה הכל מידות רוחניות, התגלויות, בחינות של התגלות של אור אלוקי לעולם, לבריאה, לאדם, והמלכות שבמלכות זה התכלית של החושך. זה החושך שבחושך. מה זה החושך שבחושך? שאני יודע שאין לי שום דבר מצד עצמי. זה זה. ואם הקדוש ברוך הוא מחיה אותי, אז אין לי שום דבר. מה קורה, המלכות שבמלכות מגיעה לשלמותה דקה לפני שקיעת החמה של ערב חג שבועות. כי המלכות שבמלכות זה ערב חג שבועות. שברגע שמגיע לנקודת המלכות שבמלכות, מיד, זה דקה לפני השקיעה, מגיעה השלמות. דקה אחרי זה שקיעה, נכנס חג שבועות. מה מתגלה בחג שבועות? הכתר. הכתר מתגלה. והוא פלאי. זאת אומרת, שברגע שאדם, ככל שאדם מגיע לנקודה, כמה אני צריך את הקדוש ברוך הוא, כמה אני צריך, מיד מתגלה לו הכתר. הבחינה של הכתר, מה זה הכתר? כתר זה חיבור נצחי בין הנשמה לבין הקדוש ברוך הוא. זה נקרא הערת הכתר. אחד ההבנות בעניין של הכתר, הבחינה הזאת. אמרנו קודם, שהיום, עכשיו זה היורצת של הרמח"ל, אז יש לרמח"ל ספר שנקרא כלך פתחי חוכמה. והרמח"ל שמה, זה 138 פרקים קטנים שנקראים פתחי חוכמה. זה כלך פתחי חוכמה. כלך זה 138. זה 138 פתחי חוכמה. באחד, כמדומני זה בכלך מם, פלוס מינוס שמה, אז שמה הוא אומר, הרמח"ל כותב, הוא מסביר, הוא מדבר שמה קצת על עניין הנבואה, ואז הוא נותן דוגמה מה זה נבואה, והוא מביא את הנבואה של יחזקאל הנביא, כתוב ביחזקאל הנביא, בהתחלת הספר יחזקאל, והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. אז הרמח"ל שואל, מה ראה יחזקאל הנביא בנבואה הזאת, והחיות רצו ושוק כמראה הבזק? הוא אומר, מה הוא ראה? אז הוא אומר שם הדבר נפלא. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא הראה לו את תנועת הספירות. ואז הוא ראה מצד אחד את ספירת הכתר, ואיך זה עובר לספירת החוכמה, והאור מופחת.
כי החוכמה ביחס, זה אור גדול, אבל ביחס לכתר קצת פחות. ואז היא יורד לבינה, אחר כך יורד לחסד, אחר כך יורד ל... עד שמגיע לספרה האחרונה של המלכות, וזה מינימום האור, כשזה מגיע לסוף המלכות, שנקרא, זה נקרא מלכות שבמלכות, זה סוף המלכות, אומר חושך גמור. ואז הוא ראה איך שכל ההערה של הספירות, כל ההערה הרוחנית נעלמת לגמרי. ואז רצו ושוב. מה זה רצו ושוב? הוא אומר, ואז מתחילה תנועה הפוכה. איפה שחושך גמור, משם זה מתחיל לצד השני, ומה מה, מה מתחיל מפה? איפה שנעלם האור לגמרי, מלכות שבמלכות, מה מתחיל מפה? כתר. ואז זה מתחיל לכיוון הזה, הכתר, חוכמה, בינה יורד, מגיע פה למלכות שבמלכות, מתהפך להיות כתר ומהיר. זאת אומרת, בשיא החושך, פתאום מתגלה ששם זה בכלל הכתר. זה, הוא מסביר למה כל זה. אז לעניין של החג שבועות, לעניין של דרך העבודה, זה ככל שאדם מזהה ומתחבר בפנימיות הלב שלו עם המלכות שבמלכות, אין לי כלום. מצד עצמי אין לי שום דבר. אתה בראת אותי, אבל אין כזה דבר שיש לי כישרונות. אם יש לי כישרונות, זה הרצון, הלשון של החזון איש, הרצון המתמיד שבך בתוכי. החזון איש אמר, מה זה טבע? הגדרה למושג טבע. אז אמר דבר נפלא, לשון נפלא, הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. כל דבר קבוע זה רצון קבוע של הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו צריכים לדעת שהטבע, והטבע בתוכנו, במידות, בכישרונות, זה הקביעות. מה שקבוע בתוכנו, זה כי השם רוצה שזה יהיה קבוע בתוכנו. אבל זה לא שום דבר מצד עצמנו. זה לא שבמפץ הגדול, או לפני המפץ הגדול, או יש תיאורות אחרי המפץ הגדול, באיזה גלקסיה, יש שם איזה תוכנות שברו אותנו, נתנו לנו כישרונות וכן הלאה. זה היה, כמו שאמרנו קודם, זה המדמה. אז מתגלה בעצם מערת חג שבועות, שזה הנקודה של הכתר. בעניין של הכתר, אולי שבוע הבא קצת נפתח את זה יותר, אבל רק יש כמה צדדים קצת להתבונן בעניין, במושג הזה של ההערה שנקראת כתר. אחד מהם, כשמתגלית הערת כתר, בכל מקום, כל בחינה שהיא מתגלית, הדבר נקבע בליבנו בתמידות. זאת אומרת, עד הבחינה של הכתר, אנחנו מתחברים עם המקום, אנחנו מרגישים, אבל עדיין אין לנו קביעות שם. זאת אומרת, יכול להיות שעוד שעתיים יקחו לנו את כל ההערה הזאת. הערת הכתר זה קביעות תמידית בנפש, זה הקניין הקבוע, ויש בכתר כמה וכמה בחינות להסתכל. אחד הבחינות, זה כתוב בזוהר הקדוש, זה הכתר מתחלק לשלושה תלת ראשים. שלושה ראשים, אחד זה, יש כמובן לשון הקבלה, לשון רבנו ארי, לשון הזוהר, אבל אנחנו נגיד יותר בפשטות בדרך העבודה, שיש חלק אחד בכתר, ראש אחד זה נקרא אמונה, הדבר השני זה תענוג, והדבר השלישי זה רצון. והכתר שמאיר לנשמות, הוא מאיר בתוכנו אמונה, תענוג ורצון. מה הכוונה מאיר בתוכנו? דבר ראשון, אם נשאל, אנחנו מורגלים בזה, אז אנחנו לא מסיימים לב. אבל אם נתבונן בזה, זה לא דבר מובן מאליו שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. הרי מה, אנחנו ראינו פעם את הקדוש ברוך הוא. נפתחו לנו, לא, בסדר, לא את הקדוש ברוך הוא, מלאכים, ראינו. ראינו איזה שמיים, ראינו דברים רוחניים. מהרגע שנולדנו, מה אנחנו רואים? רק את העולם הזה. ועד רבה, ורואים כוחות, רואים פעולות, רואים חוויות, רואים תענוגים. ועם כל זה, עצם העובדה שיהודי פה בעולם הזה יכול ללכת שלוש פעמים ביום להתפלל לקדוש ברוך הוא, זה צריך להבין, זה עצמו נס הדבר הזה. חסד של השם. כן, וכן. עכשיו, זה מתנה גדולה מאוד. אז קודם כל, מהכתר מאיר בתוכנו נקודת האמונה. וזה, לכן אנחנו אומרים, אנחנו מאמינים בני מאמינים. זה מוטבע בנשמות ישראל. הדבר השני שמוטבע בנשמות ישראל, זה... זה יוצא מהאמונה שאנחנו יודעים, לפעמים מרגישים בהתנוצצות, שהתענוג שהוא שורש החיות שלנו האמיתי והשלם זה רק עם הקדוש ברוך הוא. לכן הכתר מאיר גם הערת התענוג מאיר בתוכנו. לפעמים אדם כדי לגלות את זה מקבלים משהו. אז אדם מקבל איזו התנוצצות. כשאדם מקבל התנוצצות מהתענוג להיות עם השם, אז באותו רגע הוא מרגיש שכל העולם הזה זה הבל הבלים וזה דמיונות. העניין שזה מסתלק, זה נעלם.
אבל יש גילוי, זה נקרא אחד הגילויים של הכתר, שאדם מתענג על השם. ולעתיד לבוא, כמו שכתוב בנביא, אז תתענג על השם, כי ותיך על במתי ארץ. והלשון של הרמח"ל במסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג על זיו השכינה. אז יש, מהכתר יורד הערת התענוג, וברגע שיורד הערת התענוג, יורד הערת הרצון. מה זאת אומרת? מתי האדם רוצה משהו? רק שהוא חווה את הטוב שיש בדבר. זאת אומרת, כשאדם לא יודע בכלל שיש איזה דבר טוב, הוא בכלל לא רוצה אותו, הוא בכלל לא יודע. גם כשמספרים לו שיש כזה דבר טוב, הוגה. היה מעשה, היה לפני כמה חודשים, הגיע למרכז תל אביב, אחד הקונדיטוריות, הוגה משוויץ. ואני לא יצא לי לאכול את ההוגה הזאת, היה איזה ספק מדי רבנן, אם על איזה פריט שם, אם הוא קשר או לא קשר על ההוגה הזאת. אבל סיפר לי מישהו שהוא טעם את ההוגה הזאת. אז אמרתי לו, מה הרגשת? הוא אומר, אין לא ראתה זולתך אלוקים. זה היה הטעם שעדיין לא נטעם בעולם, הטעם הזה. אז עכשיו, לפני שידענו שיש הוגה כזאת, אף אחד מאיתנו לא רוצה ולא חושב על ההוגה הזאת. כשמספרים לאדם שיש כזאת הוגה, אז הוא כבר יודע שיש הוגה כזאת. יש איזה בחינה שמתעורר בו הרצון. אבל כשאדם יצא לו במקרה, או אולי לא במקרה, לעבור ליד הקונדיטוריה והוא ראה את ההוגה, מה קרה לרצון שלו? התגבר הרצון שלו. עכשיו זה עוד שלב ברצון. מתי הרצון יהיה שלם? כשאדם טעם את ההוגה. ברגע שהוא אכל את ההוגה, שם הרצון נהיה שלם. זה, זאת אומרת, בעצם הרצונות שלנו חייב להיות קודם להם איזושהי חוויה של תענוג. כי ודאי שאם חס ושלום היה איזה איסורים, אדם היה חולה עם, על אף יהודי, אבל עם כאבים, ודאי שהוא לא מתגעגע לשם. בוודאי שאין לו שום רצון לחזור למציאות הזאת. למה אדם רוצה? מה אדם רוצה? כל הרצון בעצם נבנה על הנקודה של התענוג. כשאדם חווה איזה חוויה של תענוג, הוא מתגעגע אליה. וככל שהתענוג יותר גדול, אז ממילא גם מתגבר באדם יותר רצון לחזור לתענוג הזה. השלוש הנקודות האלה, אמונה, תענוג ורצון, הם מלווים את כל המציאות שלנו. כל המציאות זה בעצם הלבשות של השלוש נקודות האלה. ועל זה כתוב בזוהר הקדוש, לית אתר פנוי מיניך. מה זה אומר? אין שום מקום פנוי מהקדוש ברוך הוא. אז מה זה המילה אתר? המילה אתר בארמית זה מקום, נכון? זה הכוונה. אבל הראשי תיבות של אתר זה אמונת תענוג רצון. שאלת אתר פנוי מיני, שבכל מאורעות העולם, בכל החוויות, זה לגלות את האתר דקדושה. עכשיו, מכיוון שצריך לפני הגאולה להתגלות, אנחנו בהכנה לגאולה, לכן ירדו הרבה אתרים. לכן זה, כל דבר, זה לעומת זה עשה אלוקים. כי באמת הבחינה של את אתר פנוי מיני יורד לעולם. זה באמת יורד לעולם עכשיו. האמונה, תענוג, רצון להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה באמת יורד לעולם. לכן, יש רשות לסיטרא אחרא לעשות אתרים כנגד זה. אם נשים לב, כל האתרים בעצם, כל המדיה בנויה על העיקרון הזה, האפליקציה זה מושג של אתר. זה לא משנה השמות, אבל ההתחלה של כל המדיה זה בעניין של האתרים. אם נשים לב איך המדיה פועלת, אמונה, תענוג, רצון, אבל דקליפה. הכל זה תענוגים ורצונות לקליפה, ובשורש של זה מונח, בעלמה או לא בעלמה, יש בעל הבית לכל זה, שם, במדיה. ופשוט מי זה? זה הסמך מהם בעצמו. אבל כנגד זה, צריך לדעת שבאמת האתר דקדושה יורד. עכשיו, מי שרוצה להתחבר לאינטרנט, מותר לו, אפילו זה מצווה. אבל להתחבר לאתרים שנקראים לית אתר פנוי מיני. זה בדרך כלל זה בהתבודדות, בברסלב, אצל רבנו מקבלים את הנקודה הזאת. אז זה הבירור. האתר דקליפה, ומי שקצת מכיר במחשבים, זה כל יום יורדים, תראו איזה גדלות מוחין יש להם בהמצאות אתרים ותוכנות ואפליקציות. זה מישהו שלמד מחשבים, ככה סיפרו לי, אני לא מכיר את זה, אבל מי שלמד מחשבים לפני, גמר לפני שנתיים,
הוא כבר נקרא ישן, מיושן. בשנתיים האלה כבר הכל התקדם. עכשיו, הכל צריך לדעת, הכל זה ללמד אותנו דברים. זה הכל בשבילנו, בכל מיני רמות, וגם ברמה שנדע מה קורה. יורד אתר דקדושה לעולם. עכשיו, את האתר דקדושה הוא רוחני, אנחנו לא רואים אותו, אבל אפשר לראות אותו על פי סימנים. מה הסימנים שלו? מה הסימנים שלו? התשובה שיש בעם ישראל. אתה רואה שכנגד כל ההיגיון, כמה הכוח של הדמיון הולך ומתגבר, מה זה עושה אצלנו? מה? נמאס. כן, נכון. ואז זה מעורר את נשמות ישראל בתשובה. רואים, זה ממש, כראות שזה מתגבר. אבל צריך לדעת, כדי שיורלו לעזור בתשובה, זה האתר דקדושה, לית אתר פנוי מיני, מתגלה. שזה אמונה, תענוג, רצון. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.